שבוע שעבר דיברנו מעניין התפילה, כמה התפילה היא גדולה, כמה מקומה הוא גבוה, כמה אדם יכול להשיג על ידי תפילה, הן אמונה והן ביטחון והן מענה מהבורא יתברך, והן זה שהוא לא יגיע לידי מצב שירגיש כוחי ועוצם ידי, כי התפללתי, אז אם הצלחתי אז זה השם עשה, כי התפללתי. השם כן, כשהוא לא מתפלל, זה עולם אחר לגמרי. ועד כדי כך שראיתי שמסבירים בספרים של ספרי חסידות, גדולי האדמו"רים, שאיש ואישה שזכו שכינה ביניהם, מה זה זכו? אז כולם מכירים את הפשט, זכו, זה קחו את עצמם, אבל אומר שזכו, הזכות שלהם על ידי שהם התפללו לפניך. אדם שמקבל משהו בלי תפילה, ואדם שמקבל משהו עם תפילה, זה שני עולמות שונים לחלוטין. נכון, הוא קיבל, אבל זה לא יהיה לעולם כמו עם תפילה. ולכן, רבותיי, לפעמים אדם לא מבין שמהשמיים מעכבים אותו כדי שיתפלל. ואת זה אנחנו נראה פרשת שבוע הזאת, ויצא יעקב מבאר שבע ויהיה חרנה, ויפגע במקום, וילן שם קיבה השמש, ויקח מאבני המקום, ויעשה מרעשותיו, וישקע במקום ההוא. שמה, רבותיי, בורא עולם כביכול, חז"ל אומרים, קיבה השמש, שקעה לו חמה שלא בעונתה. למה? אומרת הגמרא במסכת חולין, אמר הקדוש ברוך הוא צדיק זה בא לבית מלוני, איזה פה זה בית מלוני? זה מקום המקדש, ויפטר בלא לינה. מה, הוא לא ישן פה בבית מלון שלי? מה זה, בבית מלון, בבית מקדש ישנים, מה זה הדבר הזה? אלא רבותיי, היסוד הוא שצריך, כי רצה הקדוש ברוך הוא כביכול לעכב את יעקב אבינו כדי שיתפלל, כי הוא ראה שם בנבואה שלו כל מה שיהיה כל הדורות, הכל הוא ראה. ותראו כמה זה מפחיד. כתוב אחר כך שיעקב אבינו הלך והגיע כמעט עד חרן. הגיע עד חרן ופתאום נתן דעתו ואמר, וואו, זה יכול להיות. הרי איפה זה היה ויפגע במקום והילן שם? זה היה בהר המוריה, מקום של המקדש. אמר, וואי, הייתי במקום שהיו בו אבותיי ולא התפללתי בו? מה עשיתי? לא התפללתי. לא התפללתי. מה אז קרה? קפצה לו הארץ, הר המוריה בא אליו. שמעתם? כד יאיב יהיו דעתה! שואלים חז"ל, רגע. כל הסיפור הזה שיעקב אבינו הלך ולא התפלל, הגיע לשם, היה צריך לעשות כל הדרך, ואז קפצה לו הארץ והר המוריה בא אליו. למה כשהוא היה שם בכל עשרת נס גדול מהשמיים עושים לו ככה? רבי ינקי, מה אחת תפילה? תרביץ איזה תפילה. למה לא עשו את זה? אתם יודעים מה חז"ל עונים על זה? תשמעו איזה מילים מפחידות. אי הוא לא יאהב דעת למצלה, הוא לא נתן דעתו להתפלל, ומן השמיים יעקבו, לא רוצה להתפלל, לך! אבל כשאתה החלטת להתפלל, יבוא לך את הר המוריה עד אליך. תבינו מה הרעיון. זאת אומרת שהקדוש ברוך הוא רוצה מהאדם את הרצון שלו. אני לא אגיד לך ככה, בא להתאר ומסייעים בידו, אבל צריך בא, תבוא. הוא לא בא. הוא לא בא. כשאתה תבוא, גם את ההר יביאו עד אליך. כשאתה תבוא יביאו גם את ההר עד אליך, וזה מה שאמרתי לכם פעם גם כן, שאומר רבי ישראל מסלנט עליו ושלום, אומר אדם בא ואומר בבוקר מתפלל לאהבת עולם אהבתנו השם אלוקינו, חמלה גדולה ותראה חמלת עלינו אבינו מלכנו בעבור שמך הגדול, וואה, אומר לך תשכחו בעבור שמי הגדול, מה הוא רוצה? הוא בעבור אבותינו, ואתם יודעים, חוקר חיים, תן בליבנו, הוא בלב, איך תדע מה קרה, בעיה בחדרי הלב, מה קרה שם? בינה, להבין, להשכיל, לשמוע, ללמוד ולמד, לשמוע ולעשות ולקיים כל דברי תמות, והר אלינו בתורתך, כמה בקשות. אמרו, טוב, כאלה בקשות אני חייב למלא. אומר הרב, משל למה הדבר דומה? היה אדם אחד שהיה צריך כסף, היה תקוע, היה זקוק להלוואה, הגיע לגמ"ח. מתקשר אליו, אומר לו, אדוני, אני צריך הלוואה, אפשר הלוואה? אומר לו, תבוא מחר בבוקר בשמונה. שמונה, אפס, אפס, הוא מתייצב, הוא על האדם מדויק. כן, אני יכול הלוואה?
אומר לו, כן. כמה אתה צריך? רשם? תבוא באחד, זה מוכן לך. הוא מחכה, 12:59, אחד. ממתין אפילו, לא הלך הביתה, הוא צריך לצאת באחד, חיכה עד 1:10, 1:15, הוא לא מגיע. הילד איננו. לא בא, לא בא. כנראה נתקע. בלילה הוא מתקשר, אדוני, אני צריך הלוואה, אפשר לקבל הלוואה. הוא אומר, אבל, אמרתי לך, מוכן, תבוא. טוב, תודה. מחרת בלילה, הוא לא בא. מחרת בלילה, אדוני, אני צריך הלוואה. אמרתי לי, הכל בסדר, תבוא. אני חכה לך בעת את אחד, בצהריים, תגיע, אז מוכן. מחרת בלילה, אדוני, אפשר ללך עם מבול. שוגע. אתה רוצה הלוואה, אז תבוא. אומר רבי ישראל מסלנט, גם האדם בא, ועבדת לה באבטל מלבין ובינה להבין. הוא אומר, טוב, אני אתן לך, תבוא ללמוד. חכה בבוקר, חכה בצהריים, אולי ילמד, אולי חבר לילה עם יום, יום מלילה בתורה, הוא לא מגיע. מחורת, מלבין ובינה להבין. טוב, תבוא. אחרי 3 פעמים, איך אבל, תביא לי, איך אני אביא לך? איך אני אביא לך ללמוד אם אתה לא בא ללמוד? תן מלבין ובינה, בינה של מה? בינה במחשבים, בינה במה, בהייטק, מה אתה רוצה? תבוא, הוא לא בא. זה ליצנות. אדם מבקש על תורה ולא לומד מילה. לא לומד מילה, תגיע. רבותיי, תדעו לכם, אם הוא לא יעיב דעתי ומן השמיים יעקבו, אין דבר כזה, רבותיי. אין כפייה ברוחניות. תלמוד את המושג הזה. אין כפייה ברוחניות. זה מושג קבלי. ברוחניות אין כפייה. אין דבר כזה. אתה רוצה? פדל כך. לא רוצה? לא צריך. מהשמיים לא קופים אף אחד. ואפילו לא את יעקב אבינו, וזה הכי מפחיד. יעקב אבינו! בוא הנה, מרכבה הקדושה, שמו חקוק למעלה, מלאכי אלוקים עולים ויורדים בו, עולים יורדים, אומר המדרש, יורדים רואים את הדמות שלו, עולים למעלה, בוא הנה. זהו! יא! רצו להזיק לו, אומר המדרש. רצו להזיק לו, והנה השם ניצב מעליו. למה רצו להזיק לו? כי נו בו, אמור, ילוד אישה יותר גדול מאיתנו, מלאכים מקנים, הכל בו. ראיתי תשובה של הכל בו. אחד מהראשונים. כתב בספר כל בו, למה אומרים את הקדיש בלשון ארמי? אומר הכל בו מכיוון שמלאכי השרת מתקנים בנו. במה מתקנים? הוא אומר שאנחנו בקדיש אומרים ויקרב משיחה. אז אנחנו רוצים שיבוא המשיח. המלאכים שומעים את זה ויודעים המלאכים שכשיבוא המשיח ישראל יהיו גדולים הצדיקים יותר מן המלאכים. אז הם מקנים בנו. אז אם הם אומרים בעברית הם כסחים אותנו. אז עשינו את זה בארמית, הם לא מבינים ארמית, לא מבינים מה אמרנו. שמעתם? מלאכים מקנאים בצדיקים. אתה הבנת? חרבת כמוני, יכול מלאך קנות בו. אדם לא מבין מה המעלה שלו. יש לנו בעיה אופטית, יש לנו בעיה ייצוגית עם עצמנו, בעיה של חוסר הערכה עצמית, דימוי עצמי נמוך, קוראים לזה היום בשפה המקצועית העממית, דימוי עצמי נמוך. וזה נורא והיום. כשאנחנו נכיר בגודל שלנו ובעוצמה של התפילה שלנו וכמה היא גדולה למעלה בשמיים, אז אנחנו היינו עושים עוצמות גדולות בתפילה. אבל תדע לך שאם אתה לא תיתן דעתך להתפלל, גם יקראו לך יעקב אבינו, לא יעקבו אותך מן השמיים. או כשתיתן דעתך, גם את הר המוריה הביאו עד אליך. רבותיי, צריכים לרצות להתפלל. צריכים לרצות להתפלל. צריכים להגיע לתפילה בכיסופים. וואי, כמה חיכים. אתם יודעים, אני לפעמים רואה אנשים, רב, אני יכול לדבר איתך? מסתער, אני לא יכול עכשיו. אתה רואה את ה... לי זה מאוד קשה. אתה מצד, אתה נקרא בשני עולמות. קשה לי להגיד גם לא. גם קשה לי להגיד כן, כי יש לי התחייבויות קודמות וכל מיני דברים. אני נקרא מבפנים שאני אומר לו לא. אבל אתה רואה את הרצון הגדול שלו ואת את האכזבה הגדולה. רבותיי, אתה לא בא לדבר איתי. מה אני? מה? אנשים באים, מה אני? מה אני? מה, מה אני אלוקים? בוא הנה, צריך לחשוף לדבר איתו. כאשר ידבר איש אל רעהו, ויקשב השם וישמע. רבותי, הקדוש ברוך הוא מקשיב, שומע, ויכתב ספר זיכרון לפניו. תדע לך, הלו, יש כאן מישהו ששומע, שומע תפילת כל פה. כל פה, גם אם פה שלך עקום, וגם אם תותבות, גם אם אתה עושה אפצ'י אף לך שיניים, וגם לא יודע איך אתה נראה, ותהיה הכי עקום בעולם, גם תהיה עקום, עובד כוכבים מזלות, אפילו להם הוא שומע. אין מישהו שהשם לא שומע אותו. אתם לא מבינים את זה, זה מטורף. אין אפשר להבין מה זה חרב פיפיות בידה, מה זה כוח של תפילה. אחד הבעיות שלנו שאנחנו משליחים מהמעשים שלנו על התפילה. אני כזה, אז השם לא ישמע אותי. שום קשר,
שום קשר בין מי אתה לבין התפילה שלך. שום קשר. רבותיי, רבי סבא שום טוב אומר, זה אחד הטעויות האופטיות הכי נוראות שיש בעולם, שאני חושב, אה, השם ישמע אותי למה מי אני. אל זה הביט, אל אני ונחי רוח. פנה אל תפילת הערב ולא בזה את תפילתם. איפה שלא תסתכל בפסוקים, תראה שהקדוש ברוך הוא פונה לתפילות של האנשים הנמוכים יותר, ואדרבה, זה התפילות הכי הכי גדולות אצל הקדוש ברוך הוא. הזוהר הקדוש אומר, יש בתהילים תפילה לדוד, תפילה למשה, תפילה לחבקוק הנביא, תפילה, תפילה ותפילה ותפילה. אומר הזוהר הקדוש, תפילה למשה איש האלוהים, מה יותר גדול מזה? אז הקדוש, מה הכי גדול? תפילה לעני כי יעטוף. אין תפילה יותר גבוהה מתפילה לעני. יותר ממשה רבנו. מה? כן? תפילה לעני. עני ונחי רוח. אדם שמרגיש עני ובעבו כעני שואל על פתח, בא ב, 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 בא לקדוש ברוך הוא כעני שואל על פתח, בא בהרגשה שלא מגיע לי כלום, לא מגיע לי כלום, אני לא בא בהרגשה של חייבים לי חלילה, אלא חוננו וענינו כי אין בנו מעשים. סיימנו לבן שמך. מאוצר מתנת חינם חוננו. זה העוצמות של האדם בתפילה. זה התפילה הכי מתקבלת. וזה אנחנו צריכים לעבוד על זה. מה העבודה הכי גדולה שאדם צריך לעבוד בשביל תפילה? קודם כל, כל הזמן להחדיר לראש שלו. א', שהשם מאוד רוצה לשמוע את התפילה שלך, השם שמח בתפילה שלך. אפילו שאתה מבקש בקשות, זה. אתם יודעים, אנחנו, יש לנו קטע שאנחנו בני האדם, אתה רואה מישהו מתקרב עליך, מה נשמע, מה שלומך? אתה אומר, אני חייב ללכת. בטוח הוא צריך משהו, אין לי כוח בשבילו. אם הוא בא להביא לך משהו, אז אתה... אני כפר עליך. קדוש ברוך הוא לא רוצה מאף אחד כלום. קדוש ברוך הוא מחכה שתבקש. אתם מבינים מה אני מדבר איתכם? רק תבקש, רק תגיד לי מה אתה צריך. רבותיי, זה... אבל לך, מי שחושב על זה, זה מבהיל על הרעיון. הקדוש ברוך הוא מצפה, מתאווה לתפילתם של צדיקים. אמרתי לכם, מה זה מתאווה? מלשון תאווה, זה מבהיל. מה זה תפילה? זה בעותי, זה תפילה, זה בקשה, זה, אני צריך זה, אני צריך זה. די, לך כבר, שיגעת אותי. כל היום, צריך, יאללה, תרגע. תגיד, תודה שאתה חי, מה אתה מבלת המוח? אני רוצה שתגיד לי מה אתה צריך. אני רוצה איתך קשר, כמו שדיברנו בפעמים הקודמות. לכן צריכים לדעת, רבותיי, שהיסוד של תפילה, היסוד של תפילה זה קודם כל להרגיש צורך גדול לדבר עם אבא שלי. אתם יודעים, סיפרתי לכם כבר כמה וכמה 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 פעמים על הרב שניאור זלמן מלאדי, עליו השלום, שתודה גם לכל ישראל בעל התניא, ענק שבענקים, אי אפשר לתאר. אני אומר לכם, אי אפשר לתאר מזה היום האנשים האלה, זה מטאורים, זה נפילים. בעל התניא אומר, מספרים עליו שהוא היה מתפלל תפילת 18 שעות. שעות, מה זה שעות? אתה הולך, אתה חוזר, ממשיך, אומר. שאל אותו הרב, מה זה תפילה כזאת ארוכה? מה זה? אז הוא אמר להם, תגיד, אם אני נותן לך לדבר עם המלך, והמלך לא היה מגביל אותך בזמן, היית נשאר או יוצא? הוא לא מגביל אותי, אבל אני מדבר איתו. אז איך אני יכול לעזוב? טוב, אז אני לא אומר שאנחנו עכשיו מסוגלים להתפלל כזה אורך תפילה, אבל לפחות את אותם 5 דקות. פוסקים כתבו שתפילה פחות מ5 דקות, בטוח אתה בולע מילים. אין מציאות להתפלל 18 פחות מ5 דקות. בין 5 ל-7 דקות זה הזמן. כשאנשים תראו אותם, 2 דקות, הוא כבר עושה כמו המצוטלת, והוא גמר להתפלל. מה קרה? מה קרה? מה אמרת? מה בלעת? למה? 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 לא נוח לך כל כך? הקדוש ברוך הוא אומר, בנה, עד כדי כך לא כיף לך לדבר איתי. עד כדי כך אתה בורח, מה שאתה בורח, ותהי ראתה מותי מצוות אנשים מלומדה, בפיו ובצוותיו, כי בידני וליבו רחק ממני. מה עד כדי כך לא נוח לך לדבר איתי? מה? אתה פוגש מישהו, יש לך זמן בשבילו, חצי שעה אתם פטפטים על האב ועל דף, פעמים שעה, פעמים שעתיים, בלבולי מוח בלי סוף. איתי אין לך זמן לדבר. למה? זה פגיעה. תדעו לכם, זה פגיעה. כשאנחנו מרגיש כביכול, חזקו עליי דבריכם, אמר השם. כשאנחנו, הדברים שלכם מציקים לי, מחימים לי. למה? למה האדם לא ירגיש כיף בשיחה עם האבא הגדול והנורא שמלאכי שרת מצפים לדבר איתו? מייחלים להגיד לו איזה מילה. יודעים, יעקב אבינו, בפרשה הבאה, בוישלח, שמה כתוב, ויוותר יעקב לבדו, ויאבק איש עמו עד עלות השחר. וירא כי לא יכול לו, ויגע בכף ירך יעקב. על כן לא יכלו בני ישראל להגיד אנשי עד היום הזה, ויאמר שלחני כי ענה השחר. נכון? ויאמר לא אשלחך כי אם ברכתני. מה זה שלחני כי עלה השחר? אומר המדרש, אמר לו, דע לך,
מיום שנבראתי, ורבותיי תבינו, זה מדובר פה על מלאך שהוא שרו של עשיו. זה עשה מחמם בכבודו בעצמו. שכל התכלית שלו הוא נברא כביכול כדי להיכנס ביעקב אבינו, לקרוע אותו, חס ושלום. והוא מוכן לוותר על התכלית שלו, להמשיך להילחם עם יעקב, בכדי להגיע לרמה של מה? הוא אומר לו שלחני כי עלה השחר, אומרת הגמרא מסכת בחולין. אמר לו יעקב למלאך, וכי גנב או קוביוסטוס אתה שאתה מתיירא מן השחר? מה זה גנב? גנב זה גנב, אתם יודעים מה זה גנב. מה זה קוביוסטוס? משחק בקוביה. מאמר על כסף. אומר, תגיד לי מה אתה, אלה שמאמרים על כסף וגנבים, פחדים מהשחר, שנראו אותם השוטרים, בלילה הם עובדים, אלה עושים עבודות לילה. הם עושים משמרת לילה. מה אתה, גנב או שאתה קוביוסטוס? מה אתה, מה אתה? מה זה, אתה מלאך? מה, גם בשמיים יש עבריינים? מה יש לך? אמר לו, תדע לך, מיום שנבראתי לא הגיע איתי לומר שירה. ועכשיו זה הזמן שלי, בעלות השחר. ואם אתה מעכב אותי, אני מפסיד את מה שחיכיתי לו כל החיים. אבל חיכית כל החיים להילחם איתי. מוכן לוותר על זה, תן לי להגיד שירה. שלחני. והגמרא אומרת שם, יש מלאכים שיש להם רשות לומר שירה פעם אחת ביום. ויש פעם בשבוע, ויש פעם בחודש, פעם בשנה, פעם בשבע שנים, יש פעם ביובל, ויש פעם אחת בעולם. אין להם רשות לומר שירה. והם מחכים לזה. ויש מחשים, מלאכים שנקראים שרפים. אתם יודעים מה קוראים שרפים? שרפים בגלל שכשהוא אומר שירה, למשל, זה התכלית שלו, כשהוא אומר שירה, הוא נשרף, הוא נעלם. לא, הוא מתבטל מהמציאות. ועם כל זה אומר המדרש שמצפים לומר שירה, מוכן להתבטל מהמציאות רק להגיד שירה לשם. אומרת הגמרא וישראל גדולים מן המלאכים שהם אומרים לקדוש ברוך הוא תפילה שלוש פעמים ביום ולא רק זה, אתה יכול להתפלל כמה שאתה רוצה ולוואי שתתפלל כל היום כולו, אף אחד לא מפריע לך, אין הקבלה שלוש תפילות, אי אפשר יותר הלל אומרת הגמרא ישראל גדולים מן המלאכים שערי מלאכי השרת הם אומרים שמו של הקדוש ברוך הוא אלא אחרי שלוש תיבות מה הם אומרים? קדוש, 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 השם ועם ישראל, שמע ישראל השם איך אנחנו עוסקים שם השם אחרי שתי מילים? מי יותר גדול? ישראל גדולים מן המלאכים. ולא עוד אלא שאין רשות בשמיים למלאכי השרת לומר שירה אלא אחרי שעם ישראל אמרו שירה. שנאמר, ברון יחד כוכבי בוקר, ויריעו כל בני אלוהים. מי נקרא כוכבי בוקר? עם ישראל, ואז אחר כך כוכבי שמיים. קודם כוכבי בוקר, עם ישראל, רק אחרי זה שירה למלאכים. ובא למלאך בא לומר שירה, בחשבון, שתוק! מה קרה? אתה רואה את הדוסים האלה שם למטה? שהם יגידו רק את זה. הם יותר גדולים ממני, שתוק! זה בני בכורי ישראל. אתם קוטעים על מה אני מדבר? מלאכי שרת אחרי שלוש תיבות מותר להם לומר שם השם. הגמרא מקשה. נו, אבל ברוך כבוד השם ממקומו. הנה, יש לך שתי תיבות. הוא אמרה, לא, זה אחרי שכבר הזכירו פעם אחת, אחרי שלוש תיבות, התירו להם אחרי שתי תיבות. אתה מתחתחילה בפעם אחת. אתם מבינים מה זה? אז מי יותר גדול? אנחנו רואים. אז תבינו מה גדולה של אדם יכול לשיר, ויכול לזומר, ויכול להתפלל, ויכול... ועם כל זה הוא עושה טובה. מה אתה עושה תורה? פולל. בתפילה עוד פעם אני אומר לכם, זה לא רק דווקא בתפילת 18. העם שיבחו לב אל הלב לפניו ובכם בכל עת. אפשר להתפלל כל עת? הגמרא אומרת, אשרי עושה צדקה בכל עת. שואלת, מה בכי אפשר לאדם לעשות צדקה בכל עת? מה, תעמוד כל הזמן, תוציא שקל, תשים בקופה. כל היום, לא תזוז. אמרת הגמרא, אלא מה זה עושה צדקה בכל עת? זה המגדל בניו ונותיו שהם קטנים. זה נקרא צדקה. כל אבא ידע. גדל את הילדים שלך הקטנים, זה צדקה. איי, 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 גם פה רבותיי, שיבחו לפניו ולפניכם בכל עת. כל רגע אתה יכול לדבר עם הקדוש ברוך הוא. כל רגע אתה פעל 18? מה זה בכל עת? פלל. דבר איתו. דבר איתו. דבר איתו. אתה נוסע באוטו, דבר איתו. יש לך זמן פנוי שם, דבר איתו. תסביר לו. לא שהוא עולם ככה, לא יראה לי וכך וכך. ספר עליו, ספר לו. ספר לו שיבחו לפניו כל לבבכם. כל מה שיש לך על הלב, הקדוש ברוך הוא רוצה לשמוע. שיש תקשורת בין אבא לבן, זה עולם שלם. צדיקים, תמיד שיפרו את התקשורת שלהם בינם לבין הבורא יתברך. וזה עבודה, זה עבודה, עבודה שבלב זוהי תפילה. וזה מה שאומר לנו הרב, תדע לך. ועל התפילה הוא אומר, הוא עובדו בכל לבבכם. לא בלבבכם, בחלק מן הלב, כל לבבכם. דוד המלך אומר, ואני תפילה. מה זה אני תפילה? כל כולי תפילה. כל כולי הפכתי אני להיות תפילה. לכן, אין דבר בעולם שלא מתפללים עליו. אפילו על התפילה מתפללים שתתקבל. על הקורבנות היו מתפללים, שיתקבלו. היה אנשי מעמד, נכון? שמעתם על המעמדות שהיו עושים. מה הם היו עושים? אלה מקריבים, ואלה אנשי המעמד. מה היו עושים? מתפללים שהקורבנות יתקבלו ברצון. גם על הקורבנות, אומר הרב, היו מתפללים,
והיו שם בית המקדש אנשים מכל מקומות ישראל עומדים על הקורבנות ומתפללים עליהם שיתקבלו ברצון. והיו נקראים אנשי מעמד, והיו קוראים במעשה בראשית, מפני שמעשה בראשית מתקיים בזכות הקורבנות. על מה העולם עומד? על התורה ועל העבודה, לא על מפלגת העבודה. מה זה על העבודה? על העבודה על מה? על זה שעובדים בבניין ובאינסטלציה? לא, עבודה זה עבודת הקורבנות. על התורה ועל העבודה ועל גמילות חסדים, אחד העמודים שהעולם עומד עליהם זה עבודת הקורבנות. אז זהו קוראים מעשה בראשית, למה שמעשה בראשית מתקיים בזכות הקורבנות? כמו שאמרו חז"ל, במה ידע כי יירשנה? שאל אברהם אבינו את הקדוש ברוך הוא, במה ידע כי יירשנה? אי, שאל אברינו הקדוש ברוך הוא, ואמר לו, באיזה זכות יתקיימו בניי בארץ? איזה זכות יחזיק אותם? איזה זכות יחזיק את הבנים שלי? אי, והשיב לו הקדוש ברוך הוא ואמר לו, כחלי עגלה משולשת, כלומר, בזכות הקורבנות. אתה שואל אותי, בזכות מה התקיימו? בזכות הקורבנות. הקורבנות מבטלים גזרות קשות ורעות. חז"ל אומרים, מעולם לא לן אדם בירושלים ועוונו בידו. תמיד של שחר מכפר על כל העוונות של לילה. תמיד של בן 40 מכפר על כל העוונות של יום. קיצור, כל יום יום כיפור. אתם מבינים מה זה, מה הפסדנו שהפסדנו בית מקדש? אנשים לא מבינים על מה צריך לפקוד בתשעה באב או בתיקון חצות. או-או! היום לא צריך לראות את חורבן בית המקדש בשביל להבין. תראה את החורבן שנעשה בעולם, תבין מה זה, מה קרה מאז שחרב הבית. דואגים לרפורמים, דואגים לנשים להפוך אותם לרבניות, לבלניות, לבלבלניות. אל תשאל מה הולך כאן. לקעקע את יסודות וחומת הדת. ערו ערו עד היסוד בה. רבותיי, אני אומר לכם, אנחנו נמצאים בתוך עיצומה של מלחמת גוג ומגוג לשיטת אגרא. אגרא אומר, דע לך, מלחמת גוג ומגוג לא תהיה מלחמה, היא תהיה מלחמה על הדת. היא תהיה מלחמה על עבודת השם. הנה אנחנו בגוג ומגוג, בעיצומה של מלחמת גוג ומגוג. שיבתם וקיימתם, מביט העני מנגינתם, תראו להם שום דבר בראש שלהם. שום, לא תראה שום, חוץ מגזרות, וכשכל המטרה של הגזרות הכלכליות האלה הם נגד הדתיים והדת, אין להם שום דבר בממשלה שלהם. חוץ מלעזור לשונאי ישראל לערבים ולהילחם בדתיים, אין כלום בממשלה הזאת. כל הדברים הכי הזויים שאכלת לחלום בדמיון שלך, זה נמצא בממשלה הזאת. וכולם אומרים, ראש הממשלה האמיתי זה עבאס. הוא מחליט, הוא כף המאזניים. הם יודעים שאם לא ייתנו לו משהו, הוא אומר, אני הולך. פרק את הממשלה, אני לא ראש ממשלה, כך. מה שהוא רוצה הוא מקבל. אתם מבינים? יש מלחמה יותר גדולה מזאת, תגידו לי אתם. זה בעיצומה של מלחמה. וכאן הזמן להתחזק בתפילה. כמו שאמרתי לכם שבוע שעבר, ויזעקו בני ישראל אל השם. במצרים. מה כל אחד אומר? מה לעשות? מה זה מה לעשות? תתפלל. מה זה מה לעשות? תתפלל. אם חלילה לא היית מרגיש טוב, חלילה, לא היית מתפלל. אם חלילה היה לך איזו בעיה כזו או אחרת, לא היית מתפלל. אז למה לראות את הדברים האלה כ... מה לעשות? מה זה מה לעשות? להתפלל. הרמב״ם אומר שאם יש חס ושלום איזה צרה שלא תהיה ולא מתריעים עליה ולא מתפללים על זה ולא צועקים על זה, אומר זה מידת אכזריות. למה? למה זה אכזריות? אומר הרמב״ם, מכיוון שאם אתה לא תתפלל אז מה יקרה? כשבחורי לא עושים כלום, עושה את זה יותר גרוע, לא תלכו עם מקרי. מקרה, מה לעשות? ואללה, אנשים לא הצביעו, הצביעו במקום הלא נכון, תראה מה קרה. שטויות! הכל הוא ממליך. בראש השנה הזה האחרון החליט הקדוש ברוך הוא שראש הממשלה הזה יהיה זה. וזה יהיה זה, וזה יהיה זה, וכך יהיה, והרפורמים עולים, והעבאס הזה יהיה הבוס. ותסתכלו מה שקורה. אז צריכים להתפלל. אם ישראל לא עושים רצונו של מקום מעמיד על המלך קשה כאמן, מחזיר אותם בתשובה, והנה, קשה כאמן, נראה לי אמן קטנצ'יק. אמן לא ידע לעשות כזה עבודה. זה אמנים, זה לא אמן. אז מה צריך לעשות? להתפלל. אם אנחנו נתפלל ונצעק לשם ונגיד ריבונו של עולם, אין בלעדות מלבדו, והכל זה אתה, וכמו שהם באו, קח תטאטא אותם חזרה, והכל יחזור על מקומו ויבוא על מקומו בשלום, אז בעזרת השם יתברך, יפתחו הישועות. אבל אם אנשים ממשיכים לחלום, אומר הרמב״ם, זו מידת אכזריות. למה? כשהוא רואה שעושה משהו ולא, אנשים לא חוזרים בתשובה, עושה יותר גרוע, יותר חזק, כדי שאנשים יקנעו ולא תלכו עם מקרי. והלכתי עם אחיהם חס ושלום ממים בחמת קרי ברמינה. למה? לא! אתה נותן לילד עונש שהוא לא שומע, אז נותן משהו יותר חמור. לא צריכים להתעורר.
אז תפילה, רבותיי, תפילה, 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 בפרט שאנחנו עכשיו לפני רואי ממש, הכל ממש מתאים למציאות. המלאך בא להילחם עם יעקב בגלל התורה, רוצה לעקור את מה תמחין דאורייתא. הנה התורה היום, עוקרים תמחין דאורייתא, קיצצו לכל אלים. ולכם ישמתי בברך אחד ביום חמישי, בכיתי איתו. פשוט נורא והיום. אמר לי, הרב, אין לי מה לאכול. אשתי עובדת, אני בכולל, עכשיו מה, הייתי משלם, אני משלם משכנתה, ילדים, בתי ספר, אוכל, מה נשאר לי? הוא אומר, עכשיו, במקום לשלם 1,500 שקל, אני צריך לשלם 3,500 שקל למעונות. איך אתה חושב שאני אעשה את זה? אני לא עצב. אני צריך לשאר בבית, לשמור על הילדים, וזה אני לא מסוגל, מה אני עושה? פללים. תדעו לכם, אין לכם מושג כמה כאלה יש היום. מטורף, מפחיד, מפחיד, ממש מלחמה על הבית, זה לא להאמין. פשוט, לדעתי אתה מסומן. חילוני תקבל הכל. יש, אתמול סיפר לי עמית, לא ידעתי על זה. יש, במחשב, אפשר להזמין מהסופרסל, כן, מהרשת שלי יש, אפשר להזמין מוצרים הביתה. אז עושים הזמנות. מה הם גילו החילונים, כל אלה שם שיושבים למעלה ומחפשים? אתה רואה, הם יושבים מלילה ולילה, רק הם מחפשים, זה לא להאמין. למה לדתיים עושים את ההזמנות האלה? ושם זה ראו שזה יותר זול, ההזמנות ביש לדתיים. קמו עליהם, הלכו, ביטלו את זה. אי אפשר יותר להזמין. ואני עמדתי והקשיתי, ריבונו של העולם, למה מישהו אמר זה רק לחרדים? תזמין גם אתה אצל חרדים. מישהו יגיד לו, שלום, חרדי? חילוני, אי אפשר. מישהו אמר לך דבר כזה? קנה גם אתה בזול. לא, למה ברשתות חרדיות יש וחילונות אין? אז תעשה גם שמה! אם אתה רוצה, תקנה גם אתה פה! מה הטענה? שנאה, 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 שנאה. פשוט לא לתאר ולא לשאר, אני אומר לכם, זה מטורף! זה הפך להיות כמו רוסיה, גרמניה, אני לא יודע איך לקרוא לזה! אבל אתם יודעים מה הצרה שלנו עוד פעם? אני אומר, אנחנו לא מתפללים, לא צועקים, לא אכפת לנו, בולעים הכל, כאילו לא קרה כלום. אוקיי, בואי, זה גל גם אותו נעבור. זה לא נכון! זה לא נכון! צריכים להתעורר, צריכים להתפלל, צריכים לזעוק. היי, וזה כל כך חבל. וזה כל כך חבל שאנחנו ישנים בשמירה הזאת. כי לצערנו, רבותיי, הגענו למצב של אפתיות. מרוב שאנחנו חווים צרות, קורונה, פה, שם, סתירה מפה, סתירה משם, הגמרא אומרת, אין שוטה נפגע, נהייתם כמו שוטים. שוטה, אתה אומר לו שאבא שלו מת, אמא שלו אומר, הממשלה נפלה, ימות העולה, מה אכפת לו? הוא אומר את היום גם. הוא נהיה שוטה, איבדנו רגש, איבדנו רגש, וזה נורא והיום, אנחנו חייבים להחזיר לעצמנו את הרגש הזה. לחזור להרגשות האמיתיות ולדעת, חבר'ה, זה לא אין מה לעשות, זה שקר, מי שאומר אין מה לעשות זה כופר. יש מה לעשות, למה השם נתן לנו זפתא? כדי שנתעורר בתפילה, מי שאומר אין מה לעשות, כבר עובר. מקרה. רבותיי, זה מילים של מקרה, מי שאומר אין מה לעשות זה מקרה. מה לעשות? זה מילה של גוי, מה זה מה לעשות? אתה יהודי? מה זה מה לעשות? תפלל? תפלל, תצעק, תחנן, תקיל קהילות ברבים, תעשה פעולות. אין מה, מה זה אין מה לעשות? חייבים לעשות. מה מרדכי אמר? טוב, השמיד להרוג ולאבד, אין מה לעשות. בוא נשב, נחכה מתי הרגו אותנו. אתה נורמלי? מרדכי הלך כנסת כל היהודים, מנער ועד זקן אמרה לו אסתר, וצומו עליי, תראו כמה עבודה הם עשו שם, זה לא ככה פתאום בנס פורים. מה, מה, במלכות יוון הרשעה שגזרה גזרות על ישראל, אז מה אמרו? מה לעשות? זה הגזרות, שדה, מה לעשות? מה זה מה לעשות? הם יצקמו ונלחמו. באמת כולם שואלים, למה אצל המן לא נלחמו? קומו, תלחמו כמו ביום. למה אצל היוונים נלחמו? ואצל המן לא נלחמו. או הפוך, שהאמן אצל המן לא ילחמו, ילחמו, ואצל חשמונאי לא ילחמו. אתם יודעים מה כתבו בספרים? גזרה רוחנית, צריך להילחם. גזרה גשמית, צריך להתפלל. גוי מאיים פה להרוג, גשמית להרוג, אבל צריך תפילות. גוי מאיים לעקור את הדעת, ומאיים לעקור את הדעת, מלחמה. וזה מה שהיה ביוון. הם רצו לעקור את הדעת. ואז קמו החשמונאים, שהיו כהנים בבית המקדש, ואין להם כוח, ואין להם כלום, כולם חלשים. גיבורים ביד חלשים, כיפשו אותו, חלשים. שאף אחד לא דמיין לכם אותם כחזקים, חדשים. לא יודעים להילחם, דוסים, לא עשו צבא, לא שירתו את המדינה.
ולמלך אין שווה להניחה. הם לא יודעים לעשות כלום בחיים שלהם, חוץ מלהקריב קורבנות. מה הוא יבוא עם הסכין של השחיטה ושככה? הוא לא יודע. הם יצאו ונלחמו וניצחו. למה? לא בחיל ולא בכוח, כי אם ברוחי אמר אדוני צבאות. רוחי, תפילה. זו הרוח. רבותיי, צריכים לדעת, אנחנו צריכים להיות פה לוחמים. בתפילה. ללחם בתפילה, בחרבי ובקשתי ובצלותי ובאותי, להתפלל, לזעוק, לבכות. אתה מתפלל, אתה הולך לכותל מערבי, תפלל על כלל ישראל, לא רק על עצמך. אתה קורא תהילים, תפלל על כלל ישראל, תפלל על הממשלה הזאת, שהשם יפיל אותה כמה שיותר מהר. דקה אחת קודם זה שווה. דקה, רבותיי, אני אומר לכם, אין דקה שהם לא מנסים להשחית. אין רגע, זה כל העבודה שלהם. עכשיו, הרוסי הזה, אני לא רוצה להזכיר את השם שלו אפילו. הרוסי הזה. הוא אמר שעכשיו אנחנו צריכים לעבוד בכל הכוח. עכשיו הבן שלי רבי שמואל אמר שברי. בכל הכוח על הגיור הרפורמי ועל, מה זה היה הדבר השני? ועל הכותל. אתם מבינים? לכותל. תימו כל השמנים, נתמה גם את הכותל. רפורמים, אינדיאנים, העיקר לא חרדים. מה זה כותל? למי שייך כותל? כותל זה משהו, זה משהו עממי, זה משהו של רפורמים. מה זה כותל? זה עבודת בית המקדש. אם היה עכשיו בית מקדש רפורמים, היו עובדים בית המקדש? מה הם היו עושים? תגידו לי אתם, מה הם היו עושים שם? מה אתם קשורים למקום הזה בכלל? לכו למכה, לכו. לכו למכה, שילכו לסנטה קטרינה, שילכו, יתבלו את המוח שלהם בתוך המים הקדושים של אימח שהם, או מה אכפת לי בהם? שילכו לעזה, מה הם מעניינים אותי? באים להילחם בכל קדוש ויקר. למה? מדוע? מי ביקש זאת מידכם רמוס חצריי? זה רק כדי להטריס, להציק, להציס, לבלבל את המוח. הרי אתם לא מאמינים בדעת. תבוא תגיד היום לאדם חילוני, תניח תפילין. לא מניע. לא, חס ושם, אני לא מראה לכולם, יש כאלה. לא מניע. או כאלה? אין לי כוח. עזוב, כבד עליי, לא משנה. אישה, פטורה מתפילין. תראו, רפורמיות מניחות תפילין. מאיפה הכוח הזה? הרי את פטורה. לא, העיקר, מה אסור? תפילין! מי עד שושנה? שושי עם תפילין ורינה עם תפילין והמחלועה הזאת עם תפילין. מה לכם ולתפילין? אתם פטורות. לא אסור? דווקא אני עניה. אני אומר לכם, אם היה חוק בתורה שבשבת חייבים לנסוע באוטו, כל החילונים היו הולכים בשבת לא נוסעים. אסור לנסוע, מותר לנסוע באוטו בשבת? אנחנו לא נוסעים. אני לא דתי. אני לא נוסע בשבת. אתם מבינים מה הולך? זה העיקר לעשות הפוך, זה העיקר לעשות נגד, זה העיקר... מה אתה רוצה מהחיים שלי? אני הפרעתי לך פעם, אומרים חיה ותן לחיות. מישהו פעם הפריע לכם? מישהו פעם בא למועדונים שלהם, אמר לה, אל תרקוד, מישהו בא לך פעם לדיסקוטק שלך, מישהו בא לחתונות שלך, הפריע לך? היחידים שמפריעים זה לנו ללמוד תורה, מפריעים לתלמידי החכמים ללמוד, עוקרים את הדעת, מה אכפת לך ממני, מה אתה רוצה? המואזין צועק שם ברעש גדול, דופק אנשים את הגולגולת, אנשים לא יכולים לישון בלילה, הלכו רצו להתלונן לזה לבג"ץ, אף אחד לא עשה כלום, פחדים להתעסק איתם. אני רוצה לראות שאצלנו היה דבר כזה אצל החרדים. באמצע לא צועקים סליחות, אתם יודעים מה קורה פה? היו באים רימוני הלם יורים עלינו. ראיתם מה קרה בבני ברק הרי, לא? בקורונה. פירקו לאנשים, רבותיי, כמו מלחמה, ירו אנשים רימוני הלם על ילדים, מכות רצח, שוטרים פיצצו ילדים, על מה? אין להם מסכה. אתם רציניים? ראיתם מה קרה ברמלה? ערבים משתוללים ברחובות, פיצצו את השוטרים, ברחו כמו כלבים, כמו מוגי לב. מה היה עכשיו לפני כמה זמן בכפרים שם שנכנסו השוטרים? פיצצו לשוטר את הפרצוף שלו. מה עשו לערבי הזה? כלום! מה הולך כאן? תגידו לי אתם. הם שולטים במדינה. אתה מתכחש למציאות? זה המציאות. היום הבא זה ראש הממשלה, לא עזור אף אחד כלום. ואנחנו עוד לא מבינים את זה. חבר'ה, היום זה מדינה הרבה יותר פלסטינאית מאשר מדינה יהודית. תתחילו לחיות את המציאות. אין לכם מה לעשות. ראש הממשלה זה מחמוד, זה המנסור הבאז הזה, שהשם מבעס אותו בקרוב. מה חייסמו? עבאס המבועס, בקרוב הוא יהיה. ואני אומר לכם, רבותיי, אנחנו מטורפים. אנחנו לא מבינים שהשם מכר אותנו. הוא מחכה, הלו, תרימו ראש, תצעקו, הצילו! אף אחד לא צועק. בסדר, אתם שאו ככה. אם עם ישראל ומצרים לא צועקים, רבותם, ממשיכים להשתעבד. איך שהיה ויזעקו בני ישראל השם? וישמע. נגמר! הבעיה מתחילה שאף אחד לא רוצה לצעוק. מה לעשות? טוב, רוצים להישאר עם מה לעשות? תשאו ככה. אני אומר לכם, אתם אנשים עכשיו יושבים פה וחושבים בטח.
כן, אם מישהו עכשיו יכל לדבר, אני אומר לי ככה, כן, כבוד הרב, אתה צודק, אבל מה, אני כל העולם, אני כל המדינה, מה, איך אני אשפיע על כולם? אל תשפיע על אף אחד. אם אתה יכול אדרבה, תשפיע, ותשפיע על עצמך. אז הוא הקדוש כותב, שאם בני ישראל יחזרו בתשובה, ויתחברו לקדוש ברוך הוא, ואפילו בית כנסת אחד, בית כנסת אחד, יחליטו, אנחנו עכשיו, אומר, מביאים את הגאולה. שמעתם? אלה יושבים פה עכשיו, החליטו, החלטה ברורה, לצעוק אל השם, רבותי, אנחנו מצילים את כל עם ישראל בכל העולם כולו. בג'הנם גם, איפה נמצא שם, באוגנדה, גם אותו הצלת. אתם מבינים מה זה כוח? אנחנו שומעים, לא מבינים מה זה כוח של תפילה של בן אדם אחד. כל שכן של ציבור, ציבור זה 10, לא להתבלבל. 10. ופה יש יותר מ-10, ברוך השם, בן פורת יוסף. כל אחד יכול לקבל על עצמו, להתפלל יותר בכוונה, יותר על הכלל, להפסיק להתרכז רק בעצמנו, ולהתחיל להבין, רבותיי, שהכלל זה אנחנו. כי בתוך הכלל זה אתה, אתה היחיד בתוך הכלל הזה. ויותר מזה, רבותיי, הצער הכי גדול, אני אומר לכם, נשרף לי הנשמה, הצער הכי גדול זה צערו של הבורא, בואי נע, מה עושים לתורה שלי? מה עושים לתורה? מה עושים לכותל הקדוש? אנשים בני בליעל, זווים ומצורעים, רעים וחטאים, פושעים, שונאי עצמם, שונאי תורה, שונאי אדם, אני לא יודע איך לקרוא להם, אין משהו שאני יכול להגדיר אותם כאילו שלא שונאים אותו. הם שונאים כל דבר שזז. פשוט לא להאמין. אז מה? השם מחר אותנו בידם, כמו שהוא מחר אותנו, יכול לגאול אותם. השאלה מה? תצעקו או לא תצעקו? נצעק, בעזרת השם יפתח. שנייה אחת רבותיי, שנייה אחת. טק, תזוזה אחת, כשהוא מזיז בתוך המוח של אחד מהם, מקבל קריזה, מפיל את הממשלה. לב מלאכים ורוזנים ביד השם. תדעו לכם, כשהוא לוקח מחר בבוקר איזה משוגע אחד, מקבל קריזה עליהם, מקבל סיבוב, אין ממשלה. וכל אלה הולכים הביתה, ולא חוזרים יותר. אני אומר לכם, זה מטורף. זה עניין של שנייה. רגע כממרה, ממש, כמו להגיד את המילה רגע, ככה. חבי כמעט רגע עד יעבור זעם. נתפלל. חברים, נתפלל. עם שפחו לפניו לבבכם בכל עת. נתפלל. ותדע לך, כזה שפחו לא יעשה לך. פס, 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 תן תפילה. הוא לא נתן דעתו להתפלל שמה הם יעקבו. אבל כשאתה תדע לך להתפלל, גם אתר המוריה יביאו עד אליך. יביאו אותך, יביאו את הכותל עד אליך. וזו העבודה שלנו. ולעובדו בכל לבבכם, זו העבודה שבלם זו תפילה. זה אומר, בזכות מה ישראל החזיקו בארץ ישראל? בזכות הקורבנות. והקורבנות הללו, רבותיי, התפילה היא כנגדן. זה אומר, על שלושה דברים העולם עומד, על התורה ועל העבודה וגמילות חסדים, עבודה זו היא עבודת הקורבנות. והם כאן, כל ישראל במקומותיהם מתפללים בשעות קבועות להקרבת הקורבנות, על הקורבנות שהתפללו, יקבלו ברצון שיכפר להם בהם. וכן אמר דוד המלך, ערב הבוקר וצהריים אשיחה ואהמה, וישמע קולי. זה אומר, והם עתים הקבועים להקרבת קורבנות, כמו שאמרו בברכות, תפילות כנגד תמידים תיקנו. תנא כפתדר רבי יהושע בן לוי. מפני מה אמרו תפילת השחר עד חצות? שערי תמיד ששחר קרב עד והולך עד חצות. פני מה אמרו תפילת הערב אין לקבע, שערי דברים ובדרים לא יתקלו, בעוד יום מקרבים והולכים כל הלילה. פני מה אמרו תפילת המוספין כל היום, שערי קורבן מוסף קרב כל היום. רבי יהודה אומר עד 7 שעות. תפילות הם כמקום הקורבנות. לכן אמר רבי יוחנן, רוצה לקבל עליו מלכות שמיים שלמה, נוטל ידיו, בניח תפילין וקורא קריאת שמע ומתפלל, מעלה עליו הכתוב כאילו בנה מזבח, והקריב עליו קורבן שנאמר, חץ וניקיון כפיי והסבבת מזבחך אדוני. לכן, כל אחד צריך לדעת, המעלה של תפילה רבותיי זה משהו שאין לו לא קצה, לא גבול ולא סוף. אין דבר כזה שאפשר להגיד, התפללתי הרבה. כי כמה שהתפלל הרבה זה עדיין, אין לזה לא קצה ולא גבול ולא סוף. כמו שאמרתי לכם, משה רבינו 515 תפילות, וזה 515 תפילות כל אחת, וואו. אי אפשר לתאר איזה כוונות היו שם, ואיזה אורך הייתה כל תפילה. אם השם לא עוצר אותו עד היום, היום חי עד היום, עד היום משיך להתפלל, לא מפסיק. אז צריך להתפלל. וצריך להרגיש, לא להרגיש. יש קטע כזה שמרגישים כבר כאילו מעמסה. אוף, אין לי כוח כבר להתפלל על זה. לא. כמו שאמרנו כרגע, יש לך זכות לדבר עם המלך. יש לך זכות לדבר עם המלך. לא צריך להזמין תור. לא צריך לקבל זמן מתי תגיע. מתי אתה רוצה, פתח פיך ועמלאו. רק דבר. פתח פיך ועמלאו. שיפחו לבנם לכם בכל העת. מתי תרצה, באיזה שעה, בבוקר, בלילה, לפנות בוקר. יש שעות שיש שם שעת רצון הרבה יותר גדולה, כמו בזמן עלות השחר. שעות גדולות ועצומות.
יש ימים מיוחדים שמסוגלים יותר עוד תפילות, כמו בו, כמו עשרת ימי תשובה ויום הכיפורים וכל הדברים הללו, ודאי חנוכה, כל הדברים הללו תמיד יש בזה איכויות, אבל תדע לך סך הכל הכללי אין זמן שהתפילה לא מקובלת כל הזמן, אבל שיוצאת מלב טהור, שיוצאת באמת לא מהפה אלא היא מתחילה בלב ועולה למעלה ויוצאת מהפה. הלשון זה קולמוס של הלב, שכביכול לא יצאו מילים שבכלל הלב לא נמצא בהם. שיפחו לבבכם בכל עת, לשפוך את הלב, שיפחי כמיים ליבך, לא שיפחי במייך, כמיים מילותייך או דברייך, ליבך. הלב צריך להישפר. או, כשיש דבר כזה שנשפח, שהלב נשפח, איי, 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 רבותיי, ויקשב השם וישמע. קדוש ברוך הוא מקשיב, בפרט שתפילה שנאמרת בדמעות, והמתפלל בדמע, תפילתו נשמעת. שערי שערי דמעה לא ננעלו, והדמעה היא כנגד ניסוך המים שהיו מתנסחים על גבי המזבח. תשמעו איזה מילים. רבותיי, ניסוך המים. ואני עכשיו עולה לי חידוש שאני קורא את זה. וואו, איזה יופי. תראו בסייעתא דשמיא איזה חידוש עלה לי. ניסוך המים. לכאורה, כשמתבונן בניסוך המים, הרי ניסוך המים זה משהו שהוא כלום, לכאורה, חלילה, כלום. הצדוקים לא מאמינים בניסוך המים. בתורה לא כתוב ניסוך המים. אין מילה כזאת ניסוך המים. התורה כתבה, עשך נסך שחר לשם. מה מנסחים? שחר, דבר שמשקר. מה זה? יין. יין מתנסך על גבי המזבח. יין שלא עברו 40 יום, פסול לניסוך על גבי המזבח, כי זה לא שחר. חייב לעבור עליו 40 יום לפחות, ואז ראוי למזבח. יופי. ואיפה כתוב ניסוך המים? באף מקום. יש אותו ברמז. מה מסכת סוכה? נסקיהם, מי שיקרא בקורבנות של סוכות, נסקיהם, נסחיה, נסקיהם. גמרא אומרת, פה יש מם מיותרת, מם מיותרת, ויוד מיותרת, מם, יוד, מם. מזה יצא ניסוך המים. באו הצדוקים אומרים, אין דבר כזה ניסוך המים. לא מאמינים תורה שבעל פה. אין ניסוך המים. אז מה היה? גמרא אומרת שהיה אחד, היה איזה צדוקי אחד, וכשהוא בא לנסך, הוא היה כהן. הוא לא מאמין מסוך המים, הוא היה צדוקי, הוא לא ידע שהוא צדוקי. מה עשה? שפך את המים, כל המזבח נסך מים על רגליו. עמדו כל העם, הורגמו באתרוגים שבידיהם. אתם יודעים מה זה? לקחו את האתרוגים? כנראה היה שם אתרוג תימני, כל אחד זה 2 קילו, דפקו לו אותו במוח שלו. פיצצו אותו באתרוגים. אם תחשבו באמת ביחד איתי, למה דווקא זרקו עליו אתרוגים? מה, חסר מה להביא, לזרוק לו בראש? אתרוג, מה יעשה לו? אתרוג זה רך. מה אתה זורק עליו? אלא מה, רצו להראות לו, ככה אני חושב לעצמי, שאפשר לחדש גם כן, שרצו להראות לו טיפש. הרי אתרוג זה דבר שגדל על כל מים, ואתרוג, כל הדברים האלה באים למים. כל הכוח של המים שאנחנו מקבלים, השפע שאנחנו מקבלים, מים זה עניין של שפע, המים שאנחנו מקבלים והשפע שאנחנו מקבלים זה זכות ניסוך המים. ואתה לא רוצה לתת את השפע הזה לבוא, אפילו אתרוגים ייכנסו לך בתוך המוח. האתרוג יצעק עליך, אתרוגים את זה בתוך הראש שלו. אבל באמת שתסתכלו, מם יוד מם זה מים, והדמעות זה רמז לניסוך המים. אז אחד יכול לבוא להגיד, מה זה דמעות? מה זה הבדל? אם אני אומר בפה, אני מוריד דמעות. נכון, זה לא משהו שאולי כתוב לך במפורש בסרט שלך. אבל תדע לך שזה, זה משהו פנימי בתוך התורה עצמה, בתוך התפילה, כמו שבתוך התורה מוסתר מם יוד מם, תדע לך, גם בתוך התפילה עצמה, מתחבא שם העניין דמעי הנסח לך, כך אומר דוד המלך. תדע לך, הדמעות יש להם כוח כמו של ניסוך המים. אף על פי שמים לכאורה זה נראה מה... דמעות זה נראה משהו קטנוני, אנשים מתביישים לבכות. הלו, מים זה נראה משהו כאילו, מה אתה מנסה חמש ברכת, אתה לא מתבייש, אתה רואים חומבים מים, תביא לו יין יקר. מים. ניסוך המים, ולא רק זה, ברוב שהיה המצווה הזאת גדולה וחשובה שרצו לעקור מליבם של צדוקים, היו עושים משמחת בית השואבה, להראות שזה נעשה בעסק גדול, כמה חשיבות המצווה. אדם צריך לדעת, להתפלל, יא חביבי, אתה יכול לבכות, אל תעשה חשבון לאף אחד. תוריד דמעות, שפכי כמים ליבך נוכח בני השם, לבכות. ואותי תפילה עם דמעות, זה תפילה אחרת לגמרי. לא עצוב בתפילה, לא. בן איש חי כותב, מי שמתפלל בעצבות, אומר התפילה שלו לא טובה. אור השם לא מאיר עליו. מה אתה מתפלל בעצבות? יש הבדל בין עצבות לבין לב נשבר, אתם צריכים להבין את זה. יש לב נשבר ויש עצבות. לב נשבר ונתקה, אלוהים לא תבזה. עצבות זה לא עבודת השם. עצבות זה הפך עבודת השם. אדם שעצוב הוא מתרחק מהקדוש ברוך הוא. תחת לאשר לא עבדת את השם אלוהיך בשמחה ובטוב לבב. עצוב זה מיואש.
זה עצוב. עצוב זה מיואש. שבור זה לא מיואש. שבור זה אני מאמין, אבל כואב לי על המצב עכשיו. ואני בוכה עליו, אני מתפלל עליו. זה נקרא ההבדל בין לב נשבר לבין עצבות. אתה מתפלל בין נשבר. לא שעולם, אני צריך עזרה. אתה מרגיש שלב נשבר, אני, בלעדיך אני באמת. זה נקרא לב נשבר. עצוב זה, נראה לך שאתה יכול לעזור לי? זה עצוב. אתם יודעים מה זה עצוב? עצב זה סגירה. שימו לב, אדם עצוב, איך נראה? הוא עצוב, הוא סגור. אדם שמח, חייך, מתרחב. עצבות זה התכווצות. עצבות זה התכווצות, זה סגירה. אני סגרתי את כל המקומות, אני סגור. נסגרתי ואני לא מאמין בכלום, ואני, במילים אחרות, משלים עם המצב, אני נשאר פה. לב נשפר, זה מתחלק לשניים ויש מקום להיכנס. שברתי את הלב, יש מקום לכניסה. אני מאמין בהמשך. צריכים להבין, אחים יקרים, כל אחד מאיתנו צריך לדעת, אסור לנו להיות עצובים. לב נשבר ונתקה, אלוהים לא תבזה, זה מצוין. תבכה, תתפלל, תצעק לשם, קבל אדוני חזק, ויאמץ ליבך וקבל אדוני. מה הפעמיים קווה, קווה, קווה? מה זה? אפילו שקיווית, ועדיין לא הגיע, עדיין קווה. כי קרובה ישועתי לבוא וצדקתי להיגלות. מה אתה מבין מהחיים שלך? מה היית בשמיים? ראית מה נעשה? לפעמים הישועה של האדם נמצאת ממש סנטימטר ממנו ואז הוא מתייאש. עוד שנייה היית מחכה, עוד שנייה אחת. והיית כבר בפנים ושם נפלת. והיצר הוא אלוף לעשות את זה, בדיוק ברגע האחרון נייאש אותך. לא להתייאש. לא להתייאש. רבותיי, כל הזמן לקוות לשם ולצפות לו ולחכות לו, ואני רבותו שלם, אני לא מתייאש. אני פה, אני עדיין ממתין שתעזור לי. לא משנה, יעבור עליך מה שעובר, לא משנה. אתה חייב להתעודד. אתה חייב לקוות לשם. אתה חייב להאמין באמונה שלמה. שהקדוש ברוך הוא רואה את המצב שלך. תגיד, מה אתה חושב שהוא לא רואה אותך? כל אחד, רבותיי, אף אחד לא יכול לבוא להגיד לי, תשמע, אני הכי מסכן. כל אחד בטוח שהוא איוב של הדור. תשמע, אם יש מישהו איוב בדור, זה אני. אתם יודעים, פעם אמר, רבי, כמדומני, זה היה רבי לוי יצחק מברדיצ'וב, כמדומני, אל תתפסו אותי על המילה, כמדומני שזה הוא היה. הוא אמר, הקדוש ברוך הוא ייקח את כל האנשים ויכניס אותם לחדר. אתה אומר שהצרות שלך הכי גדולות. טוב, כנס פה לחדר, שים את השק שלך, את החבילה שלך, כל אחד סוחב על הקצר, עם הגב שלו שק. שים את השק שלך בחדר הזה, יצא החוצה. טוב, שם את כל השק של הצרות בחדר, אומר לו, הקדוש ברוך הוא אחר כך כנס לחדר ותבחר איזה שק שאתה רוצה. פותח, סוכר, אבנים בכליות, צרות מהאישה, צרות מה... חס ושלום, בר מינן. פרוטזה, בלי עין. אומר, בסוף אתה תראה כולם, כל אחד יבוא, ייקח את השק שלו, יגיד, עזוב אותי מהצרות של האחרים, שלי הכי טוב. שמעתם? מה אתה מסתכל במקום אחר? מה אתה יודע? מה שמתאים לך זה מה שיש לך. ותדעו לכם, את הכל עשה יפה בעיתו, הכל מדויק. כל אחד בדיוק לפי האדם, מה שהוא אדם, הגמרא אומרת, לפום גמלה שיחנה. מה זה? לפי גודל הגמל, כך גודל המסע ששמים עליו. אתם ראיתם פעם דבר כזה, שיש מסע, יש מיניבוס, ויש אוטובוס. יש מסעיות הקטנות האלה, המיני, יש מסעית, ויש פול טריילר. אתם ראיתם, אתם יודעים כמה כסף לוקחת מסעית דלק? זה יש, בדרך כלל הפול טריילר זה לוקח אחד לאחד. כל קילומטר, אחד או אחד לשניים, כל שתי קילומטר זה ליטר. שש שקל, שש וחצי שקל. תראו לכם, הוא נוסע עד אלת, 600 קילומטר, כמה זה עד אלת? 400 קילומטר? 350 קילומטר, תעשו 350 כפול 6. תראו לאן הגעתם, תראו כמה לקח לו עד שם, כמה לוקח לו חזור. 700 קילומטר, תעשה חשבון. אלפים של שקלים, ניסוע ולחזור. תראו לכם, הוא נוסע, בא עם הפול טריילר. אומר, מה אני מאמיס? שנייה אחת, שם לו קופסת סיגריות, סע לאילת. ראיתם מפגר כזה? אני לא ראיתי. בוא'נה, יש לך טריילר, יא טמבל! שים עליו את ה... אלה של צים, איך זה נקרא? המכולות של צים. וואלה, כל מכולה, אתה לוקח חבילה, שש, שבע, עשר אלף הובלה, וואלה, מצדיק את הנסיעה. לא, אני נוסע שנייה, אני שם לו קופסת סיגריות, אני חוזר. תגיד, אתה משוגע?
אבל אתה אדם לוקח, שיכול לקח אדם עם כזה גודל, כזה עוצמות של גוף, כזה עוצמות של נשמה, מאמיס עליו איזשהו קושי, כדי שהוא יעבוד את השם, שיגיע לתכלית שלו. אוי, תראו לעצמכם אדם קנה פול טרלר כזה, של, של אני יודע, של מן, או שלא יודע איזה חברה, של וולבו, לא יודע. ואיך שהוא מאמיס עליו, הוא שומע את המסעית. אין לי כך. בואנה, שילמתי עליך מיליונים, אני אתן לך בעיתה, אני אהיה אותך, לא יודע לאן, מה אין לך כוח? שמה באת לפה? לפום גמלה שיחנה, כמו גודל הגמל, כך גודל המסע ששמים עליו. מסע גמל גדול, מסע קטן. גמל גדול, תדע לך, ואם יש עליך הרבה עומס, סימן שיש לך נשמה גדולה. ואנשים לא מבינים. רבותיי, זה הגודל שלך, זה הגודל של המסע שאתה תקבל. ואת גודל המסע ששמים עליך זה כדי שתוביל אותו, כדי שתגיע איתו לתיקון, כדי שתתקן אותו, תיישר אותו. ומה האדם עושה? אין לי כוח, כמו למתפגר. מה עשי? תגיד, מה אתה רציני? תעמוד על הרגליים. תבין שזה הולך להוביל אותך לתיקון שלך, זה מוביל אותך אל קו הסיום. בשביל זה באת. מה אתה רוצה? תעשה מה שאתה צריך לעשות והכל יהיה בסדר. ומה? למשך כל המסע שקשה לך, אל תשכח להיות בקשר. סיפרתי לכם פעם, היה איזה אחד, היה רופא בכיר בבית חולים. אז יום אחד אמרו לו, תשמע, יא חביבי, יש לנו בעיה, אומר לו, מנהל בית החולים, אין לנו, יש לנו בעיה רצינית, ואין לנו על מי להישען, רק עליך, ידידי. ודאי, לקדוש ברוך הוא, אבל אתה פה בתפקיד, אין לנו רופאים הלילה. אתה פה במשמרת, אתה צריך לנהל את כל המחלקה, ואתה צריך להיות ערני על כל החולים, שלא ימות פה אף אחד. שים לב, זה קורה לך, זה קורה לך, תהיה ערני. אמר, לא יכול להשתלט על כל הבית חולים, תגיד, אתה נורמלי? מה אתם מראש מפקירים את הבית חולים שאנשים ימותו? אמר, לא. יש לך פה זמזם מצוקה, ברגע שאתה רואה שאתה לא משתלט לחיצה, מגיע תגבורת. אנחנו היום לא יכולים לבוא, יש לנו איזה אירוע, בר מינן ערן, רב נפגעים, אבל אם תקרא, אל תדאג, אנחנו משום מקום נמציא לך, אני יודע, מהצלה, מפה, משם, אל תדאג, יבואו לעזור לך. טוב? הוא נשאר שם כל הלילה, ורבותיי, בן אדם מזיע, מקיא דם, כמו נוח, שהיה בטבע, יותר ממנו. כתוב שנוח בטבע, אומר המדרש, אמר נוח ובניו אמרו, לא ראינו שינה בעינינו 12 חודש. היינו רצים מחיה לחיה, אתם יודעים מה זה כל החיות שבעולם? כל הסוגים? צריך להאכיל את הפילים. רגע, מה נלך לאריות? רגע, מה עם הטיגריס? רגע, מה עם הג'ירפה? רגע, מה עם ההיפופוטם? רגע, התנינים שמה? רגע, ופעם אחת לא נתן לאריה אוכל בזמן, קיבל ביס. אך צדיק, אין בצדיק בארץ, ישולם זה נוח שקיקיש אותו האריה, נתן לו ביס. מה נע? והוא מסתגן, היה מסתבך, מה נותנים ל... לא יודע מה אוכלים, מה אני זיאולוג, לא יודע. פתאום הוא רואה את הזיקית. מביא לה שניצל, לא רוצה. מביא לה שוער, אומרת לו גם לא רוצה. מביא לה לאפה, לא רוצה. מה עושים? מסכן, מחפש מה לתת לו. אומר המדרש, פעם אחת פתח תפוח לאכול, מסכן. אמר, גם אני צריך לאכול, גם אני בעל חיים, לא צריך לאכול. פתח תפוח, יצא לו תולעת, הזיקית עשה. אמר, אני רוצה תולעים. אומר, אותו יום מביא לתולעים. הוא גם צריך להיות, אתם מבינים, לדעת מה הוא רוצה לאכול, מה אני, מה אתה עושה ממני? רבותיי, לא ראו שינה בעיניהם 12 חודש. אז מה? אז כל אחד מאיתנו צריך לדעת. כשאני נמצא בתוך מערכת כזאת של עולם עם תמורות ושינויים וקשיים, הלו, אתה צריך אותי, אומר הקדוש ברוך הוא, אין בעיה. אדוני, אתה נמצא בבית חולים, אתה מטופל בכולם. אמרו לך שזמזם מצוקה. מה הוא עשה? כל לילה באמת... הבן אדם לא אנושי, לא ישן כל הלילה ורץ ממיטה למיטה, ממיטה למיטה, אבל בבוקר הייתה תוצאה עגומה. 6 חולים נפטרו, בא מנהל צועק עליו, אתה לא מתבייש, מה עשית? בגללך נהרגו 6 אנשים. אתה צועק עליי, אתה לא מתבייש, אתה יודע איזה מסירות נפש שעשיתי? אמר לו, טיפש, אני יודע מה עשית, אבל אתה פושע. אני עוד פושע, אתה קורא לי, אתה לא מתבייש, אני קורא לי פושע. אמר לו, כן, כי אני אמרתי לך שזה גדול עליך. אם באמת יהיה לחץ, תהיה לחיצה בזמזם. לא לחצת אפילו פעם אחת. אם היית לוחץ, לא היו את זה מהשישה האלה. למה לא לחצת? רבותיי, כשאתה יכול להגיד לפעמים לאדם, תשמע, אני מבין. זה היה גדול עליך. אבל אתה אף פעם לא לחצת על זמזם מצוקה. אבא, אני פה. הלו, בוס, כאן דוס. אתה יכול לעזור לי? אני לא יכול! היית מקבל עזרה, למה לא התפללת? למה לא התפללת? ראיתם מה קורה בחוץ, ראיתם איזה אסונות, למה לא התפללתם? למה לא התפללתם? למה לא התפללתם? למה לא נסעתם עיניים? למה לא חצתם על זמזם המצוקה שאם הייתם לוחצים הכל היה עובד כמו שעון? יש לנו בעיה שאנחנו חושבים שיכולים לעשות הכל לבד. אחד הבעיות. חושבים שיכולים לעשות הכל לבד ומאמינים בעצמנו
ולא נאמר עוד אלוהינו למעשה ידינו, אומר הנביא. על סוס לא נרכב, ולא נאמר עוד אלוהינו למעשה ידינו. הידיים האלה, שלא יהיו ידי עשיו. אני. יש רק הוא. אתה כלום. בלי הקדוש ברוך הוא, רבותיי, שנייה אחת. השנייה הזו שאתה לקחת שחטה של נשימה, הכנסת חמצן לריאות, אם השם לא נותן פקודה, אין כזאת נשימה. חס ושלום. אין. עכשיו הייתי בבית אבלים, אמא אחת נפטרה, שאלתי אותו מה היה, היה לה כמה אירועים מוחיים, הוא מספר לי שפתאום המוח התבלבל, הוא לא מסתדר, אז הוא לא יודע לתת פקודה ל... ל-, ל-, ל- תראו מה זה, כמה פקודות, אתם לא מבינים, יש לנו מוח מדויק, שולח פקודות, אתה חושב שהכל מתנהל סתם, זה הכל פקודות של מוח. אומר, המוח לא נתן פקודה לאוכל להיכנס לוושת, ונתן לו להיכנס לקנה. היה יורד לאוכל לקנה, נכנס לריאות, עשה זיהום, וככה היא נפטרה. חבותיי, חוסר פקודה במוח, מת. זה התוצאה. כמה אנחנו מדויקים, משתבח שמולד. מרבו מעשיך, אדוני, כולם בחוכמה עשית, מלא הארץ קנייניך. אז איך אדם יעמוד כמו איזה פסל ולא יתפלל? הלו. כל המפתחות נמצאות אצלו, כמו שדיברנו שבוע שעבר, מטר, פרנסה, תחייה, חיה. מאיפה המקום לדאגה? מאיפה המקום לעצבות? עצבות זה סגירה, העצוב, עצוב. שמח? חייך, מתרחב. לב נשבר, פתוח. נשבר, נהיה שתיים, יש מקום מעבר באמצע. עצוב, לב סגור, אין כניסה. שתרר, בן אדם, יש אלוקים בעולם. אני כשורחבת, תגיד לי, אתה משוגע. אבל אתה אנשים לא נורמליים, לא מבינים, בוא נה, יש מישהו שמחכה לתפילה שלך. הוא רואה את המצב שלך, הוא יודע מה אתה עובר, אתה לא נמצא לבד. אמו אנוכי בצרה, רבותיי, עם כל יהודי, שאף אחד לא יתבלבל, זה לא עם זה עם ישראל עם הכלל. איתך, איתי, איתנו. השם איתך בצרה שלך, גם שאתה חוטא וגם שאתה עובר עבירות, אמו אנוכי בצרה, שוכן איתם בתוך תומותם, שלא תתבלבלו, רבותיי, כל האופציות. זה מבין על הרעיון, אני יודע שקשה לאנשים לחשוב על זה. כי אנחנו חושבים על הקדוש ברוך הוא כמו שאנחנו חושבים על עצמנו. אה, הוא עשה לי משהו? טו עליו. אנחנו חושבים שהקדוש ברוך הוא גם כזה. לא! אין אצלו כאלה דברים. אין אצלו נקמות, אין דברים כאלה. נכון כתוב אין נקמות השם. והגמרא אומרת זה נקמות בגויים. גדולה נקמה שנתונה בין שני אותיות. מה זה שני אותיות? אל נקמות אדוני. פה כתוב אל, פה כתוב השם. באמצע נמצאת נקמות, בין שני שמות. כל ואדנות. באמצע נקמות. גדולה נקמה. אומרת הגמרא, אבל נקמה זה דבר לא טוב. אמרה לאומות העולם זה טוב, לכלל ישראל לא עושה. אין נקמה. כי הוא לא נוקם בעם ישראל. אז כל אחד צריך לדעת, בוא נה, יש פה מישהו שהוא אוהב אותי ומחכה לי ומצפה לי ורוצה לעזור לי, רוצה לתת לי. ומה הוא מצפה ממני? בסך הכל, מה? מלמילה? לדיבור? לשיחה? שב על כיסא בן אדם. אתה לא מסוגל לעשות כלום, שב על כיסא, דבר איתו. שב, שב על כיסא, תגיד לו, רבנו של העולם, רציתי לדבר איתך. ארבע עיניים. דבר. כך וכך, תראה מה הולך. ככה וככה וככה. תשמע, אם אין אתה גואלי, אין אחר גואלי, אין מישהו שיכול לעזור לי. אני מתחנן אליך, תעזור לי. פעם ראשונה עשית את זה, אבל אף אחד לא עזר לי. עוד פעם. קבל השם חזק, ומי צריך לקבל השם? עוד פעם, עוד פעם, עוד פעם, עוד פעם, עוד פעם. אתם יודעים מה הכי מצחיק? אחרי זה, הוא אומר, טוב, יש כאלה, טוב, השם לא עזר לי, אני אעשה בעצמי. הוא הולך ועושה ומצליח. אתה רואה, עד שלא עשיתי, לא הצלחתי. טיפש, התפילה שלך עזרה, והלכת ועשית, אבל. אתם יודעים, סיפרתי לכם פעם, היה איזה אחד, כל בוקר היה מאחר לעבודה. עובד בתל אביב, מסכן. מי שעובד בתל אביב ונוסע עם אוטו, המקום ירפא לכל מכותיו. אנשים עם קורקינטים, אופניים, יש כאלה, יש להם אופניים בבגאז', מתקפלות, אופניים חשמליות. הוא עוצר לפני תל אביב באיזה מקום חונה. והאופנים, חיות הקודש ברעש גדול. מה אכפת לי? לא שעה. אין חניות, אין כלום, איך תחנה בתל אביב, ירחם השם. רק תגיע לתל אביב, השם יעזור. חניה, זה בכלל, זה כבר באצילות. איפה אנחנו בזה? משוגע? אין דברים כאלה, זה בית משוגעים. מי יכול לנסוע לשם? אז הוא עובד בתל אביב, כל יום הוא מאחר לעבודה, בא לבית יום אחד, עוד פעם אחת אתה מאחר. עוד פעם אחת אתה מאחר, אתה מפוזר. אתה שומע אותי? זה לא, אנחנו אחרת בבוקר קם, הכי מוקדם. ויוצא, ועוד פעם הוא נכלה כלל לפקקים והוא מסתכן. בואי נה, אין, זה עניין ש... הוא מחכה לי בפתח. הוא מחכה לי לפתח, אתה דרובץ. אני נכנס, הוא חילופי.
ריבונו של עולם, אני מתחנן אליך, הגעתי, אני עוד שנייה. אם אני מתעכב עם החנייה, אכלתי אותה, תזמן לי חנייה. אני מתחנן אליך, אתה יודע מה אם אתה מזמן לי חנייה? קבל עלי שבת. איכשהו מגיע למקום, מישהו יוצא והוא נכנס. ריבונו של עולם, הכל בסדר, הסתדרתי, תודה. טיפש, השם הוציא אותו שתיכנס. יש דבר כזה בתל אביב שיוצא לחנייה, הוא מוכר אותה. מי יוצא? מה היה אתה רוצה חנייה כנס? אני כסף. מי יוצא? השם נתן לו בליבו שיפתח לך, ואתה בא ואומר, אני עשיתי טיפש. זה גלגול שלה, זה קדוש ברוך הוא. אנחנו צריכים לדעת, רבותיי, צריך לתעתע בנו וישגע אותנו, וינסה כל הזמן להגיד לך, אמר נבל בליבו אין אלוהים. עזב אותך, עזב אותך. כל הסיפורים שדתיים, רבנים, חבר'ה. יש בורא לעולם, יש מנהיג לבירה, הקדוש ברוך הוא, האוזניים שלו פקוחות, והוא כל הזמן מצפה לשמוע את התפילה שלך, הוא רוצה קשר איתך בן אדם, הוא מכאיב לך כדי שתפנה אליו. יש לפעמים ילד מציק לאבא שלו, הוא חושב שזה ילד מציק, הוא לא מציק, הוא רוצה יחס. להבדיל, כן, לפעמים כשהוא מציק לך כדי שתפנה אליו. אתה לא מדבר איתי לו כלום. מי זה היה? תתחיל לחפש אותי. איך אמר פעם מהרב יוספי, השם ישמור אותו. כדאי לך לחפש את הקדוש ברוך הוא לפני שהקדוש ברוך הוא יחפש אותך. חפש אותו. למה אתה נעלם? תפנה אליו. כשיש קשר, רבותיי, כשיש קשר, הכל מסתדר. כשאין קשר, תהפוך את האותיות של קשר, נהיה שקר. זה שקר אחד גדול. אדם משקר את עצמו, משקר את האמונה שלו, משקר את הכל. כל הזמן הוא חי בשקר. חייבים את הקשר הזה בין בן לאבא, בין בורא לנברא. וככה כזה הוא ברא את עולמו מההתחלה, שהוא רצה קשר, כמו שדיברנו בזמנו, בין האדם לבין הקדוש ברוך הוא, ושזה אמר לו, וזה את הפך תאכל לחם. זה הכללה הגדולה, רבותיי, וזה הדבר הכי מקשר את האדם עם בורא. אתם יודעים מה זה? זה פרנוס. זה כסף. כסף יענה את הכל. זה מזיז את כולם. כולם זזים עם כסף. אתה רואה בן אדם הכי תאבן. תגיד לו, אין מצב. 200 דולר. מה? לאן? מה קרה? מאיפה קיבלת כוחות? מה זה? זה ירוק? זה טרט של פופאי? לא, הוא מבין, זה כסף. מה קרה לך? אני צריך כסף. הופה, אז יש משהו שמזיז את האדם. אז מה עושה הקדוש ברוך הוא? תראו איך הגמרא קורא לזה, מפחיד. אומרת הגמרא, ואת היקום אשר תחת רגליהם, זה ממונו של אדם שמעמידו על רגליו. שמעתם? לכסף קוראים מעמיד. מה מעמיד לך על הרגליים? כסף! קודם כל הוא רואה שזה מעמיד לך על הרגליים, וכשהוא מעמיד לך על הרגליים אתה בועט, לוקח את הרגליים, ועכשיו נראה אותך, מה איתך? עמדת על הרגליים, חשבת שאתה אלוהים? אליה במותיה ודמה לעליון? בוא עכשיו נראה אותך! עכשיו תתחיל לצעוק, אבא, אבא, אבא. תתחיל להתפלל. אין מה לעשות. אדם צריך להגיד תודה שהקדוש ברוך הוא לקח לו, נגע לו רק בכסף ולא לקח לו את הבריאות שלו. היי, ברוך שהשליך רמתו על עצים ואבנים ולא פגע בבית המקדש. כן, זה איך אמר שמה? לטובתי נשברה רגל פרתי. כל מן דוד רחמנא לטב עביד. זה עלה? כפרה במקום משהו אחר. מי יודע מה היה צריך להיות. אז כל אחד מאיתנו רבותיי צריך להתחזק בתפילה. ולדעת שעל הנושא הזה אני אומר לכם, אפשר לדבר ולדבר ולדבר ממש באין סוף. וכמה שנדבר זה לא מספיק, כי אנחנו צריכים, מחר בבוקר זה עוד פעם מפל לנו מהראש. צריך להטמיע את זה בתוך העצמות. קהל עצמותיי תאמרנה, אפילו העצמות שלך שידברו עם השם, אתה מתפלל. אתם יודעים, אחד הדברים, יש מחלוקת בכלל לפוסקים, מותר להתנדנד בתפילה, זה מחלוקת. יש דעות שאומרות שאסור להתנדנד, מה אתה מתנדנד בתפילה? רואים שצריך להתנדנד כי כתוב קהל עצמותיי תאמרנה, אז גם העצמות שאני מתנדנד, כאילו העצמות גם מדברות. אז יש תזוזה בגוף. קהל עצמותיי תאמר לה, מי כמוך אדוני מציל עני מחזק ממנו ועני ואביון מגוזלו. כל אחד צריך לדעת רבותיי, אנחנו בנים אתם לאדוני אלוהיכם. כמו שאבא רוצה נהנה ושמח לשמוע את קולו של בנו, שמדבר איתו, ששומע איתו על קשר, כך כזה הוא שמח לשמוע את קולנו אנו. וזה הרבה יותר מזה. הרבה יותר מזה. יש אבות, יכול להיות שאפילו לפעמים אומר על בן שלא יתקשר למה הוא רוצה רק כסף. אבל זה ריבוכו אין דבר כזה. ראינה כזה בחום מחסור, ואין אצלו דבר כזה שאין. ואיך כתוב שם אצל אברהם אבינו? איך אמר הקדוש ברוך הוא? יפלא מהשם דבר?
יש משהו שנפלא מהקדוש ברוך הוא, שיכול לא, שהוא לא יכול לעשות אותו. שנייה אחת הופך אותך לאדם הכי עשיר בעולם, חס ושלום, שנייה אחת הוא יכול להפוך אותך לאדם הכי עשיר להכי עני. מוריש ומעשיר, משפיל אף מרומם. שנייה אחת, מי למעלה עד למטה ומי למטה עד למעלה. הכל תלוי ברצונו של הקדוש ברוך הוא. ואיך משפיעים על רצונו של הקדוש ברוך הוא, זה עד תפילה. לכן כל אחד מאיתנו יתחזק, בפרט בימים הללו שמתקרבים לחנוכה, לפי החסידות. חנוכה זה החתימה האחרונה. מהושענא רבה ועד חנוכה, אז זאת חנוכת המזבח, כן? בזאת יכופר עוון יעקב. ומה זה בזאת? בזאת חנוכה יכופר עוון יעקב. אז עד שמה כתוב שיש כביכול בימים הללו הערה של תפילה, של כוח גדול בתפילה. אז כל אחד יתפלל, יש לנו את הכוח. אז בוא, כמו שאמרנו מההתחלה, כולנו יתפלל על המצב הכללי של כלל ישראל. כל אחד גם על בעיותיו הפרטיות שלו. ויקשב השם וישמע. העולם יאמר די לצרותינו, שלח לנו משיח צדקנו, יקבל תפילותינו ברצון, יזכה לגאולה שלמה, מהרה בימינו אמן.